פה. לא, פה, בסדר. לא, אתה לא צריך ממש. לא צריך. לא צריך לסמך. יאללה. לא. זה החלק ש... זה שטל, הכל כאן... יאללה. עשה ידיו. טוב, אנחנו רוצים להתחיל. כן. טוב, אני כתבתי כמה מילים, לפי מיטב הבנתי. בסך הכל, טל, אתה לא שומע אותנו, לא כלום, אנחנו כאן, כולנו איתך. זה אני רוצה לפתוח. ויש כאן צילום קטן של האופנוע שהוא היה עליו, לא בדיוק הצבעים, כי זה 2007 ואחר 2004. זה מה שהצלחתי להוריד. אז אנחנו נזכור את טל שני כמו שהיה רכוב על האופנוע הזה. טל שהלך לעולמו בשבת, 8/9/2007, ב-12:30. לפני 3 שבועות, זה נראה כמו נצח, זה לא יאומן. אדם נפלא, קיבלתי עם טל, התחילה לפני 2 ובא לידי ביטוי ברחובות דו-חודשיות עם כל החבורה. פעם האחרונה בה ישבנו להפסקת הידוק בקפה האחרונה לפני ההגעה הביתה הייתה בככה, באזור השעה 12. משם רכבנו, דהרנו, חמישתנו, חזרה הביתה. טל, עדי, מושי, ליאורה, מנחם. טל שני לא הגיע למחוז חפצו. הוא אחד, דהר אל מותו ללא מוצא קלות שעומד להתרחש בתוך 15 הדקות הקרובות. המעבר מעולם החיים אל הלא נודע היה מהיר, בכלל במידה שלא תאומן, בלתי נתפס וכנראה לא יתפס. דמותך, מעשיך, סגנונך המיוחד, חרוטים בלבנו תמיד. זכרך יישמר עמנו לנצח. עבור שאנחנו, חבריך, מוקיריך, נמשיך לזכור אותך עד סוף הימים. יהי זכרך ברוך וצרור בצרור הזיכרון של בני משפחתך, חבריך וידידיך לדורי דורות. תהי מנוחתך עדן ותנוח בשלום על משכבך. אמן. מור? כן. מור? איפה זה היה? מור. עצוב, אבל טל הגיע בערך לפני 3 שנים, 2.5, קנה הונדה, סיפור חייו, קנה הונדה שהוא רכב הרבה שנים לפני כן, והוא קנה והוא נפרד, וחדר, עם אותו איש מחירון של הונדה. איך קראו לו? הקירח? נאמן? לא נאמן. נאמן או דורון. דורון היום אחד טלפן אליי, שמע, יש לי בחור נחמד שרוצה לרכב. אמרתי, בסדר, בוא, שיבוא. נסע ידענו טיול מועדון, אחר כך הצטרף אלינו לעוד טיול, עוד היה סביר, עוד טיול, ואחר כך שהגיע לאן שהגיע, הוא שכח את הפחד. אז היה אשקלון יום אחד, והיה אחד בקורסי, ופה זה נגמר. כן, 3 הטיולים האחרונים, לא האחרונים. 3 הטיולים שאני הובנתי... מתברר שלעולם לא ננצח את האופנוע תמיד ינצח אותנו. תמיד צריכים לחשוב עוד טיפה. כן. עוד שנייה. אני לא הכרתי אותו, שיהיה ועל זה שככה יסגרו אותו כולם. אנחנו רוצים לעשות איזשהו ערב, או עם המשפחה ככה, לעשות משהו ככה, לקבוע אחרי החג, נדבר. שבועיים זאת שם, אתה רואה בחורשה הזאת? אנחנו עובדים בחורשה, בחור? יש לנו ב-20, אפשר להביא באחור. כן, דיברתי אז עם אשתו ואמרו שהם רוצים לה. כן? רבע שעה לפני זה ישבנו בככה, שתינו קפה, אכלנו, תדלקנו, וטל רצה לקנות את השעון שלו. לא שמעת את השיחה. הוא התאהב בשעון, שעון הצפנים וכך הלאה וזה, בוא תמכור לי את השעון. ואיך שהייתי מוכר לו את השעון? מה? תתמלא, אבל אני לא דיבר בשעה שבוע. כן, הוא רגיל לקח את הטלפון לכל הבא. לא קרה כלום.